כל ערב שבת אני והבת שלי היינו לוקחים כיסוי של כרית, שמים אותו על השידה וכוס יין ומברכים, וזה עשה לנו הרבה צער כזה שזה לא אווירה של בית שהיינו. לשמחתנו גילינו שבחדר האוכל ברמב"ם הרב שמואל שהוא הרב של חב"ד עושה ארוחות שבת. שמחנו מאוד, מעל ומעבר שמחנו שסוף סוף נהיה לפחות בשבת באווירה טובה. הלכנו לחדר אוכל, הייתה שם אווירה נהדרת, היו שם אנשים מכל המחלקות שישבו סביב השולחנות והרב שמואל עמד בראשם. אני רוצה באמת להודות לחב"ד, מקווה שבעזרת השם יהיו עוד ארוחות כאלו, עוד משפחות שילכו סביב השולחן הזה וייהנו מאווירת שבת ומהקידוש ומהאווירה המשפחתית שהייתה להם בבית.